יאללה. גם אתם רוצים לעשות את זה? או את זה? קום. איי. איי. קום. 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 אלי. רוצים משהו טוב? תרחק מהבחורה שלי! חוצפן? חצוף אתה. תקשיב לי כמיכל על שור שמי. איך להצטיין? חוצפן. ראית מה זה? נכון, מיכל על בית ספר. תביא סכין. עד לאן כן? קורונה ואפסולוט. אוי, מתי עכשיו לקח את זה והוא כאילו מנסה כאילו להראות סיגמה. לא! יאללה, אנשים בואו. לא! בוא. אני יודע. אתה רוצה יפה? אתה רוצה לשתות את זה בשלמות? תביא. יש לך ביצים? למה לא? איך על זה? תחזיק. איך? שתה את זה בשלמות, נו? זה שלי. אני יכול? זה nobody. אני יכול? It's my voice.